כפי אותה המידה הנוהגת בעולם בכללו, נוהג הדבר בישראל כלפי רוח הקודש ואהבת תורה ברוח פנימי ורעננות עצמית של היהדות נאמנה. ובעולם שולט רוח מקושם. הרב פה במשפט קצר טוען שהסכנות של הדמיון שהופך להיות מרכז החיים, מרכז ההוויה, הסכנות האלו לא פוסחות על עולם התורה. וגם עולם התורה נפגע פגיעה קשה מאוד, כמו בעולם בכלל, כך גם אצלנו יש פגיעה קשה מאוד בעולם הרוח, בגלל מרכזיות ושיטפון ונוכחות מסיבית של הדמיון. למשל, אהבת תורה ברוח פנימי ורעננות עצמית. מה זה לאהוב את התורה? לאהוב את התורה זה לאהוב חוכמה, זה לאהוב ערכים, זה לאהוב מאמץ, זה לאהוב משהו שהוא מופשט, שלא רואים אותו, שאין לו משמעות מעשית, שלא בהכרח הוא קשור לאיזושהי חוויה חושית, משהו שמבחוץ הוא לא בנוי על עולם ויזואלי, העולם המוחצן, אלא להפך על התכנסות פנימה לדברים עדינים, פנימיים, שהם הרבה פעמים, נגיד יותר מזה, הם לא נראים טוב אפילו. זאת אומרת, לא, אין להם, קשה למסחר אותם. בעולם, זה עולם שלם שעלול להיפגע. לדוגמה, יש אדם שהוא עכשיו לומד משניות, מסכת זבחים. ויש שם פרק שלם שעוסק בכל מיני מקרים מורכבים, מסובכים, של תערובות של קודשים. אם נתערב לי בהמת חטאת, אם בהמת שלמים, כל מיני מצבים של תערובות. ושם האחרונים מאוד מעריכים בכל מיני גדרים של קורבנות וגדרים של קדושה וכל מיני חקירות ועריכות. אתה אומר, רגע, מה עכשיו, מה זה? זה לא עוצר לי שום חוויה מרגשת על בית המקדש, וזה לא מרומם לי את הרוח להבין מה זה החיים שלי ומה אני עושה. זה לא אומר לי, זה משהו מנותק לגמרי מהחיים שלי, לא קשור לכלום. שדורש ממני מאמץ עיוני, כי זה מקרים מאוד מורכבים ומסובכים, והגדרות כאלו של חילוקים שאין מה לעשות איתם בשום מקום. הדמיון שמחפש את המיידי, את החווייתי, את המוחש, אין לו סבלנות לזה. אין לו סבלנות לכל הדברים האלו. לפעמים אפשר לראות התכתבויות של גדולי ישראל מלפני 100 שנה, 200 שנה, אנשים גדולי עולם, מתכתבים אחד עם השני על דברים שאתה אומר, כותבים תשובות כאלה ארוכות ארוכות, על מה? על איזה מקרה שלא היה ולא יהיה, ולא רלוונטי, איזה מה יהיה הדין עם מצורע שהוא גם נהיה זהב והוא הביא את הקורבן שלו והוא שכח להביא את הקורבן השני והוא נזכר רק אחר, כל מיני מקרה מורכב כזה, הם יושבים כותבים על זה מגילות. זאת אומרת, מה הריגוש בזה, מה מעניין בזה, זה שום דבר, זה סתם. זאת אומרת שעלולה להיות התנקרות למאמץ הלימודי היוני הזה, לא רק זה. כשאנחנו עסוקים בעבודת השם, המטרה שלנו בסופו של דבר זה מה שנמצא בתוך הלב. הכוונות, זוך הלב, זוך הנפש, לא רואים את זה. אי אפשר לצלם את זה. אין לזה, לא יודעים מה, אתה לא יכול לדעת מה זה. תפילה. מה שאדם בתוך נפשו, מה קורה בפנים. זה לא מצולם, זה לא נראה, אין זה נפקא מינה, אי אפשר להציג את זה. היחס לזה מתעמם, כאילו מה יוצא מזה בסוף? הדמיון מחפש מוחשי, קל להשגה, נגיש, אפשר לתפוס אותו ביד ולחוות כאן ועכשיו מהר. תהליכים ארוכים, פנימיים, נסתרים, לא בשבילו. וזה יוצר, כמו שהוא כותב כאן, רוח מגושם. רוח מגושם, הכוונה, גסות כזאת.
אין כוח, אין סבלנות לתהליכים עדינים, מופשטים, מורכבים, גם מבחינה לימודית, גם מבחינה נפשית רוחנית. וזה יוצר מצב שעולם הרוח בדכדוך. לא, אולי יפה. אילך ארץ, אומר קהלת בשלמה, שלמה המלך בקהלת, אילך ארץ שמלכך נער. מה זה נער? נער הכוונה אדם קל דעת. כתוב, עושה מעשה נערות, כתוב על יוסף. מתי כתוב על עושה מעשה נערות? שמתחיל להתייפות. אז נער הכוונה עסוק בהתייפות שלו, עסוק בלהיראות יפה. אילך, אוי ואבוי לארץ, שהמלך שלה, במה הוא עסוק? באיך אני נראה. מלך שהוא עסוק בשאלה איך אני נראה, האם אני עובר מסך, מה התדמית שלי, בסדר? מה התדמית שלי? מסכנה הארץ הזאת, אילך ארץ כזאת. כי המלך לא יקבל החלטות אמיתיות ולא ערכיות, בכלל לא עבוד על האישיות שלו. הוא לא אמור לחשוב מה נכון באמת, מה טוב באמת, אלא הוא עסוק כל הזמן בתדמית שלו. הוא מסתכל על עצמו כל הזמן בראי, ועוזרים לו, יש מלא יועצים סביבו שמראים לו, שמים לו כל מיני מראות, ועוזרים לו להראות ומייעצים לו, זה הראי שלך ככה, תראה ככה ותראה, וזהו, כל היום עסוקים בראי. איזה ארץ, איזה מדינה ככה מתנהלת, כן. אז זה מה שאמרנו, היה ביקורת על זה, חז"ל מיד, הוא אומר, הנה, אז הקדוש ברוך הוא מיד מביא לו ביקורת. אז הוא עשה תיקון, הוא שילם מחיר כבד, נכון? התחיל מסלסל בשערו, חטף משמיים טיל, ונזרק לבית הכלב, הוא עשה שם בירור, והוא עלה לגדולה, כי הוא היה אחר, כי היה שונה. אבל אנחנו רואים באמת את המבחן הגדול הזה, שאדם עלול להיות עסוק בזה יותר מדי. וזה הדמיון. הדמיון הוא יותר מדי עסוק בזה, בדמיון בתדמית. התדמית החיצונית שלי. איך אני נראה, איך אני נראה, איך אני נראה. עזוב איך אתה נראה, שאלה מה אתה חושב, מה אתה רוצה, מה הכוונות שלך, מי אתה. הדמיון לא מתעניין בזה, כי זה דברים אמיתיים מדי. הדמיון מתעניין במה שלא אמיתי, במה שמרגישים, חווים, מה נקלט, מה נתפס, מה עבר הרגשות, יצר ריגוש, כן? מהר, כאן עכשיו. מה שאמיתי באמת, אין לזה שום משמעות. אילך ארץ שמלכר נער, ושרייך בבוקר יאכלו. השרים בבוקר, על הבוקר, במקום לעסוק בעולם הערכי שלהם, ממילא הם עסוקים בצדים הפיזיים. איך הגענו למצב שהצדים הפיזיים מעניינים את החיים? כי המלך עסוק בשאלה איך הוא נראה. כשמלך עסוק בשאלה איך הוא נראה, זה משפיע אחר כך על הכל. נכון, הרב כותב שזה מכה נוראית כלפי רוח הקודש, כלפי אהבת התורה. אין רוח פנימי. קשה מאוד לעסוק בפנימיות. אתה צריך כל הזמן לרדת למקומות אחרים, ללכת למקומות אחרים, לעסוק בעולם פנימי מצד עצמו, מאוד מאוד קשה, אנשים קשה להם. לעיין בדבר ולפלפל בו ולהעמיק בו מצד עצמו. אין לו שום, או לתהליכים רוחניים עמוקים מצד עצמם. שאין להם שום ריגוש, שום נפקא מינה, שום לא עושים לך איזה חוויה, לא נראים טוב, לא מצטלמים טוב, לא מוסיפים לתדמית שלך, כלום. אבל הם אמת. והם דברים נוקבים, ודברים שהם קשורים ליראת שמיים. הם לא עוברים מסך. יש הרבה דברים בעולם הרוחני שלא עוברים מסך. והחברה מאבדת סבלנות אליהם. גם בתוך בית המדרש. מאבדת אליהם את הסבלנות. כל זה השפעות מאוד קשות של הדמיון. טוב, מה אנחנו עושים עם כוח הדמיון הזה שמשתולל לו בעולם? אז א', באמת הרב קורא לנו להיזהר ולהישמר. להיזהר מאוד מאוד ולהישמר, כי יש המון המון סכנות רוחניות, אנושיות, שנגרמות מההשתלשות של הדמיון. אבל הרב גם מברר פה למה, איזה דבר חיובי אפשר לעשות עם הדמיון, בעזרת השם, איזה ייעוד הקדוש ברוך הוא נותן לכוח הדמיון
המאוד מאוד חזק הזה, יש לו איזה ייעוד. שני הייעוד. שיעורים זה לא טוב? שיעורים זה מצוין. המטרה של שיעור, לאט לאט, זה לגרום לאנשים לחדד, לחשוב יותר, להעמיק יותר, לשבור את הראש קצת יותר, לחפש, לחטט. נכון? הרבה שיעורים לא בהכרח מתגור לעצמי תהליכים. עבודה, אלא השיעור הרבה פעמים הוא כאילו עושה את כל העבודה בשביל האדם. אז זה לא טוב. אז זה לא טוב. זה באמת לא טוב. השיעור הוא מטרת, יכול להיות טוב או כשהוא מעורר אותך לעבודה, הוא בא להדליק משהו כדי שתעורר לעבודה, או לעורר אותך לא לעבודה אלא לתאר לך איך נראית עבודה, מה מאפיין עבודה. אז אתה רואה בשיעור מאמץ להבין משהו, לפתוח עוד מקור, לחשוב על סברה, לחפש. אתה רואה שמי שמלמד לא נשאר ברובד השטחי, חיפש עומק. אז הוא מראה לך, אתה רואה, צריך לחפש עומק וצריך לשאול שאלות וצריך לחפש תשובות. אז הוא מדגים לך דוגמה, בסדר? פעם בשבוע ככה, פעמיים, לך דוגמה קטנה, אבל העיקר באמת אתה צודק שזה עבודה, עבודה עצמית. נכון? שיעור תמיד צריך. שיעור, כן, לעורר לעבודה ו... או להדגים עבודה. אחרת השיעור הופך להיות סרט מהר מאוד, או הצגה או סרט בטלוויזיה. ואם השיעור הופך להיות הצגה או סרט, אז כולם יושבים רגל לרגל ומפסידים את מיטב האישיות שלהם. זה עוול, עוול לאנשים, שאנשים מפסידים את האישיות שלהם. במקום שהאישיות שלהם תצמח ותגדל, הם נהיים צופים פסיביים. מישהו ריגש אותם, מישהו נתן להם החוויה, מישהו... עברו ריגוש ונחמד כזה, אסתטי, וזהו. אז לכן בישיבה אין הרבה שיעורים, יש מעט. וגם השיעורים שיש, אז הם מתחלקים או שיעורי עומק, בין באמונה, בין בתנ"ך, בין בגמרא, בין לך שיעורים שמעמיקים כדי לעורר אותך להעמיק, או שיעורים שמטרתם דרבון, לדרבן אותך להעמיק, זאת אומרת לעורר אותך לדרבון, להעמיק בעבודת השם, להשתדל יותר, משהו שמעורר לעבודה, שיגרום לך לעבוד יותר. אבל אם זה שיעור שרק בא, אם המטרה היא רק שיפה וימחאו כפיים, יהיה נחמד, אז זה הצגה וסרט, ואז לא עשינו שום דבר. אז ראינו סרט, נחמד. טוב, עדיף מאשר סתם סרט, בכל זאת, יש דברי תורה. אבל זה צריך מאוד לשים לב לזה. אתה צודק. יש לנו אחריות לרומם את את עצמנו ואת הסביבה. לרומם. אני חושב שתכונה בריאה שאדם בריא בנפשו, אדם בריא בנפשו, באיזשהו שלב הוא מתקומם. הוא אומר, רגע, אני רוצה לעבוד, אני רוצה לגדול, אני רוצה לעמול, אני רוצה לחשוב, אני רוצה להעמיק, אני רוצה למצות את האישיות שלי. אדם בריא בנפשו. אפשר להגיד את זה אפילו חודש שאדם בריא הוא באיזשהו שלב... הוא לא רוצה שיעור. כן, הוא אומר, אני לא רוצה יותר שיעור. אדם בריא, אחרי שנתיים, שלוש, ארבע, הוא אומר, זהו, נגמר, לא רוצה שיעור אני יותר. מספיק. פעם, אני יודע, בשביל ה... אבל זה הוא לא, רגע, תן לי לבד. רוצה להחשור, רוצה להעמיק, רוצה לברר, לסלול דרך. דורש ממני עבודה, מאמץ. צריך לשבת, לשבור את הראש, לחפש מקורות, לעיין, לשאול שאלות, ליצור. זה אדם בריא.
כמו ילדים, נכון? כשהייתם תינוקות, אז תנסו להיזכר, הביאו, בהתחלה נתנו לכם לאכול כל מיני בלילות כאלו. הייתם פעם אוכל של תינוקות? לוקחים עוף ותפוחי אדמה וגזר, דברים טובים, שווים, תוכנים אותם, עושים איזה מין בלילה כזו, ומאכילים אותך בכפית. לוקחים פירות, בננה, תפוחים, פירות יפים, טובים, פרסקים, תוכנים, ואין לך בלילה. תינוק, זה הוא צריך את זה. ככה הוא יוכל. באיזשהו שלב, אתה מביא את זה לתינוק, הוא בוחר אותך, רוצה תביא אוכל. מה אתה מביא לי את כל הרסקים האלו בלילות? הוא רוצה תביא אוכל, רוצה משהו לנגוס, להרגיש שאני מפעיל את השיניים ולועס, ומזלג וסכין, וחווה את החוויה של האכילה. אז הוא רוצה את זה. זה דבר בריא. ויש שלב שאתה מספר לילד סיפורים, והוא יודע לקרוא. תפסיק לספר לי סיפורים, אני יודע לקרוא. או שהוא לא רוצה שתספר לו סיפור, רוצה ללמוד. לפעמים יש מורים, ראיתי קצת קשור לתלמוד תורה בעבר, הייתי מדריך מורים. מורים שהוא מורה, הוא מגיע לכיתה ה' ו'. אומרים לו, תלמד ספר שמואל. בכיתה ו' לומדים ספר שמואל. אז מה הוא עושה? הוא קורא את הפרק ומספר. חביבי, זה ילדים בכיתה ה' ו', יודעים לקרוא לבד. הם יודעים לקרוא ויודעים גם להבין לעצמם סיפור. אז מה הם יעשו אם אתה עושה להם את זה? תוכלו להפריע לך בכיתה. למה מפריעים לך בכיתה? כי מה, אתה מתייחס, אתה מזלזל בהם בעצם. אתה מזלזל בהם. אז הם יגיד לך, עדיף כבר לראות סרט. אתה צריך לאתגר אותם. אתה צריך לגרום, יאללה, תעבדו. תייצר להם עבודה. מה המטרה שלנו? המטרה של שיעור היא להניע התהליכים, להניע עבודה. נכון? אז אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר מהאמצעים הוויזואליים, סרטים וכדומה, כי אנחנו מגיעים לניוון נפשי נוראי. ניוון שאי אפשר לתאר, נכות. נכות נפשית, רגשית, מחשבתית, עיונית, אנושית. כל כוחות החיים שלנו נהיים מנוונים. ניוון נוראי. כן, סליחה. לא הבנתי את השאלה. אין מקום לתרבות כזאת, מקום הסתם? לתרבות מנוונת? השאלה, אם זה מנוון, אז מה, למה לעשות את זה? חבל על הבן אדם, לא? שהיא לא מנוונת. תרבות שהיא גורמת לאנשים, אדרבה, להעמיק ולחשוב ולעמול ולפתח את האישיות שלהם ולחוות חוויות אמיתיות של תוצאה של עמל ושל עבודה. תרבות שמקדשת מאוד מאוד את המאמץ האישי ואת המחשבה, זו תרבות אחרת, נכון? זה השאלה את מי מעריצים ואת מי אוהבים ומה העיקר, איפה מרכז הכובד. אפשר ליצור תרבות כזאת, בהחלט. אווירה, סבירה, תמיכה, זו תרבות שלמה. אני אתן לך דוגמה. לפני 3 שנים הייתי חולה. הייתי שבוע בבית, היה לי שפעת חריפה. ואז ב-14:00 אמרתי, יאללה, אני אשמע איזה, היה לי כאבי ראש, אמרתי, אני אשמע איזה חדשות, משהו. אז עברתי את הרדיו, ובמקרה נפלתי על תחנה חרדית, שס. יש תחנה חרדית של שס. זה נקראת קול ברמה. אתה משמעת על התחנה הזאת? קול ברמה. ב-14:00 זה זמן שהילדים, 14:00, הילדים חוזרים הביתה, נכון, מהבתי ספר וזה, באים לארוחת צהריים בבית. אז הם יודעים שהרבה ילדים מגיעים עכשיו הביתה, ואין להם טלוויזיה. אז הרדיו הוא בעצם משהו שפונה לילדים בשעות האלו. מה, אז יש תוכנית לילדים, בין 14:00.
מה עושים בתוכנית? הרי מה, מה הילדים הכי אוהבים? תוכניות הכי ילדים אוהבים, שמתקשרים לאולפן, נכון? והוא שעושה לך, יש איזה הפתעות, חידונים, יש איזה התרחשות. מצוין. ילדים מתקשרים לאולפן, וכל ילד אומר, הוא אומר לרב, למנחה, לשדרן, על מה לבחון אותו. מתקשר, שואל לשדרן, שלום, איפה אתה? אני זה מראש העין. אני רוצה שתבחן אותי עכשיו על מסכת בבא קמא, מפרק א' עד פרק ו'. ככה ברדיו. ושואל אותו שאלות. אחר כך ילד אחר, אני רוצה להגיד בעל פה את ראשון של פרשת זה. בבקשה. וילד עכשיו, וכל ילד שעושה טוב, או שהוא מבחן או שהוא אמר טוב, מצוין, זכית בפרס, אתה מקבל שלך כבר קנייה של ספרים או של לא יודע שלא משנה מה, בחנות זה. זה תרבות. תרבות. זאת אומרת שאתה יוצר תרבות, אתה יוצר תרבות, שאתה שם על נס, בסדר? אתה מרים, זה שאת, ברדיו, בסדר? אתה מרים על נס את מה? את הילד שלומד, שיודע שעשה, שהוא יתאמץ, הוא יתאמץ. אתה שם, מעלה אותו על נס, אתה אומר, הנה, אני נותן לך את המיקרופון, קח פרס, על מה? הוא יתאמץ, הוא למד. זה לא שהוא הקשיב ויודע סתם פסיבי, הוא למד. אתה שואל אותו שאלות. ילד, תורה אותו, הוא צריך דף עמוד גמרא, יש שם ילד אחד שאמר בעל פה שקלא וטריא של עמוד גמרא. רב המקשה על זה, והוא אומר לו הבאי, והוא אומר לו ככה, והוא אומר לו ככה, וזה ככה 2-3 דקות. והשדרן יש לו כאילו כל מיני, כנראה שיש לו שם מחשב עם כל מיני זה, והוא פותח, והוא כל פעם שואל שאלות, מקשיב וזה וזה, יפה מאוד, תקף. זה אמירה תרבותית. זה אמירה תרבותית. שיש דפי פרשת שבוע שמחלקים. אתה מכיר שמחלקים דפי פרשת שבוע? אם יהיה דף כזה, שתם דף, בסדר כזה, אבל שיהיה שם תשובה בהלכה. תשובה בהלכה. מין... מההתחלה ועד הסוף. כמה אנשים קוראים את זה? יש כאלו דפים מתשובות בהלכה. זה אמירה תרבותית. זה אמירה תרבותית. אדם, הנה, אני מעריך אותך שאתה מסוגל לשבת 10 דקות להתרכז ולקרוא תשובה בהלכה. כתובה בשפה בהירה, מובנת. אני מחזיק ממך שאתה מסוגל. זה אמירה תרבותית. אפשר עוד הרבה דברים. אגב, אנחנו עכשיו היינו, בשנה האחרונה הייתי שותף ל... למכון מאיר, הם הקימו טלוויזיה, יש למכון מאיר טלוויזיה, והם ביקשו שאני אתן שם שיעורים, שיעורים בטלוויזיה. אז יש שם, יש לי כמה סדרות של שיעורים שהעברתי שם, אנשים פותחים את הטלוויזיה, שומעים שיעור. אז הוא לא, זה בכל זאת אמירה שאתה שומע שיעור, אתה לא סתם הוזה לך באיזה סרטים, לא יודע, בכל מיני קשקושים. שיעור מסילת ישרים. היה שיעור מסילת ישרים בטלוויזיה. הבמאי שהוא היה, שתוכנית הזו, עכשיו הוא, בדיוק אתמול הוא יושב שבעה, הייתי צריך לנסוע לנחם אותו. אז באתי אליו, אז אמרתי לו, בחיים לא חשבתי שאני אגיד על עצמי שאני הולך לנחם מישהו שאני עובד איתו בטלוויזיה. זה נשמע, כאילו, אבל זה דבר מדהים. זה התקדמות, זה אמירה תרבותית. מה עושים? ואנחנו יכולים, אנחנו יש לנו את הכוח ואת הכלים, אנחנו יכולים לאמר אמירה תרבותית אחרת. יש לנו את הכוח. לא להיכנע. לא להיכנע לפסיביות, לניוון, לכלומיות. סתם, מה זה? כלום. תעשה, תפעל, תלמד, תעורר, תיצור. תשתמש בתוכנית או במה שזה לא יהיה כמנוף לעורר עשייה, לעורר חשיבה, לעורר העמקה, לעורר התרחשויות. לא להרדים אותם. לא לחוות כאילו, הכל זה כאילו. כאילו אתה חווה, אתה לא חווה ואתה כאילו חווה, מה שלא היית שם. אז במיוחד, במיוחד כל העולם הסרטים, זה עולם...
עולם לא רע והיום. כל שבוע אני בירושלים, וכל שבוע כשאני בירושלים אני עובר ליד תחנה מרכזית ובוכה. הקימו מול תחנה מרכזית מרכז ענק באמצע ירושלים שכולו סרטים. מין מרכז ענק, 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 ענק. מדינה, קוראים לזה מדינה. מדינת הסרטים. זה נורא, זה נורא. ככה זה ירושלים? זה מה שיש לירושלים להציע לעולם? זה המסר של ירושלים? מקום שבאים שם סרטים ואוכל, זה מה שיש שם. מסעדות וסרטים. זהו, זה הבשורה שלנו, שזה באנו לכאן בשביל להביא את כל הסרטים מכל העולם לכאן, לייבא אותם לכאן. הפוך, מציון תצא תורה. דבר השם ירושלים, אנחנו באים להפיץ משהו לעולם, לא לייבא לפה את כל מה שהגויים מייצרים ועוד, ויושבים ואוכלים עוד גם. תייצר, תביא בשורה, משהו שלנו. ירושלים זה אמירה של חשיבה, של העמקה, של עבודה עצמית, של התגברות על יצרים, של עשיית חסדים. זה ירושלים. של תפילה מעומקא דליבה, של עין טובה. אתה יודע מה זה לעבוד על עין טובה? לעבוד על עין טובה זה לעבוד, זה עבודה כל כך פנימית. שום סרט לא יעזור, שום סרט לא יעזור לעבוד על עין טובה. יכול להיות שיש סרט שהוא יהיה מאוד חכם שיגרום לך לחשוב על המושג עין טובה. טוב, זה סרט שכשניצור אותו בעזרת השם בירושלים, יהיה לנו מה לומר. אבל סתם לראות סרט שהוא עושה אליו, והוא הולך לשם, והוא לפה, וסתם, כלום. שיממון כזה. איזה מידות אנחנו קולים, איזה ערכים, שום דבר. ואנחנו חייבים להימלט ולהציב אלטרנטיבה בצדק. אני אומר, נכון, אלטרנטיבה בצדק. בוא נראה אותך עושה סרט, על עין טובה. באמת. מה המשמעות של עין טובה? איזה תהליכים עוברים? זה, תעשה על זה סרט, נראה אותך. טוב, על זה ספר. זה אמירה ירושלמית בעולם. זו אמירה של מאמץ, של התרחשות, של קניין, של עבודה. נכון? אני לא מבין איך אנחנו נלחמים. הדמיון לפרוץ כל גבולנו. איפה המלחמה? הרב מייש אותנו, כאילו... אני מצטער. אני מצטער, לא התכוונתי. אני לא התכוונתי ליש, אני התכוונתי להזהיר. מאוד מאוד להזהיר. להזהיר זה מלשון זוהר, זה להעיר את החיים. לשפוך אור על החיים שלנו. אנחנו רוצים שהחיים שלנו יהיו חיים מוארים, חיים לא חשוכים. חיים שהם פורחים ויפים ודינמיים ומעמיקים, ולא חיים הם כאילו אפסיים, כאילו כלומים. אדם לא עושה כלום. אדם שיושב 3 שעות, הלוואי 3 שעות, ורואה כל הזמן את הכדור נמסר מפה לפה, מפה לפה, מפה לפה, מה קורה לו? מה קורה לו? הוא שוחק את כל האישיות שלו. האישיות שלו נשחקת. בן אדם הזה לא עושה כלום, אבל כלום, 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 בשום רמה שהיא, שום דבר. וזהו. והוא מתרגש מהכלום הזה. וחווה חוויית כלום. הוא לא עושה כלום בכלל, וגם מי ששם, באמת גם הוא לא עושה יותר מדי. ואתם רצים, אבל לא, אין פה באמת איזו עשייה משמעותית, זה לא שאני יודע מה הם התגברו על המידות שלהם, והם, אני יודע מה, קידמו את החברה ועזרו למישהו, וייצרו איזה מוצר, כלום, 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 לא קרה שום דבר. בסדר, לא התרחש שום התרחשות. זה לא גורם טמטום נפשי. זה גורם ניוון. אז אני אומר, בוא תזהיר את החיים שלך, תאיר את החיים שלך, תשמח את עצמך, תשמח את העולם. עזוב, תגיד, כאילו, אין לי מה לעשות. חבל לי על החיים, חבל לי על הנפש שלי ושל החברה. בוא נעשה דברים טובים. בוא נעשה דברים חיוביים. עזוב, אתה יודע מה, תעשה כושר אפילו, תעשה. תפעל, כושר גם, אתה עושה תהליכים, אתה צריך לעבוד על עצמך, להתאמץ. משהו קורה. היום שאנחנו עובדים בבתי ספר חילונים, היום אנחנו רוצים לייצר סדנה שהרמה שאנחנו מדברים עליה זה לא תורה ולא כלום. הרמה שאנחנו מדברים עליה זה
תצא מהסרט, תתחיל להאמין שהחיים שלך יכולים להיות הפחות חשובים ובעניינים מהסרט. תבין, שאתה לא, תאמין בעצמך, אתה יכול לעשות, יש לך חיים שיכולים להיות מאוד מעניינים ומאוד יפים ומאוד מאתגרים, אתה לא צריך סרט. שם אנחנו נמצאים, לא תורה בכלל, זה משהו הרבה יותר מינימלי. על זה אנחנו מדברים. דיברנו על זה, אדם רואה סרט אהבה, יש לו פה אישה וילדים, מה אתה רואה סרט אהבה? תאהב עכשיו פה, תבנה את הסרט שלך. יש לך פה אישה וילדים, תאהב אותם. תשקיע באמת, תראה, תיצור אהבה. אתה יודע מה זה ליצור אהבה, איזה עבודה ענקית זאת? כמה חשיבה, כמה רגשות, כמה עולם שלם צריך ליצור. פה, קדימה. אתה מסתכל, ההוא התאהב בהו, והוא התאהב בהי, והיא התאהב בהו. וסתם, אם התאהבו, לא יודע. תעשה, תיצור אהבה שלך. כי בסרט זה קל, בסרט אתה לא עושה שום דבר. הכל ככה, הכל ככה. אתה לא צריך להתאמץ, אתה צריך לחשוב, אתה צריך... זה ניוון, לכן אני אומר, זה לא ייאוש, זה בעל בשביל להאיר לנו את החיים, תיצור את החיים שלך. תיקח, תבנה את החיים שלך. זה מנהיגות, זה סוג של מנהיגות. שאדם הוא לא נשרח כזה אחרי, הוא נגרר אחרי. יש לו אישיות. ככל שאדם יותר מתנתק מהצדדים, מהמדיה ודברים כאלה, אז ממילא באופן טבעי המוטיבציה להתעמק בחיים שלו עצמם הם מיד יעלו. כן, כן, על זה אנחנו מדברים. בוא, תיצור לעצמך חוויות אמיתיות שלך. תיצור לעצמך משהו אמיתי שלך. כל עוד אדם לטוב הזה הוא לא... אז הוא... יש לך אנשים שהם עושים סרטים על ההיסטוריה, ויש אדם שעושה היסטוריה. זה כל ההבדל. ואלו שעושים סרטים על ההיסטוריה, כלום, סתם. זה שם זה שם משמעות. תעשה היסטוריה. קח את הידיים, קח את עצמך בידיים, תעשה היסטוריה. בשביל זה צריך לעבוד ולחשוב ולהתאמץ ולהתגבר ולוותר. הרבה דברים צריך בשביל זה. אז מה, אנחנו את החלק הזה נשאר לפעם הבאה, מה התפקיד של הדמיון? אבל הנושא הזה מופיע בהרבה מקומות, גם בכתבי הרב, בכל מיני נושאים, בעיניי הרבה, על הסכנות של הדמיון הנמוך. סכנות מאוד מאוד גדולות של הדמיון הנמוך. התדמית, העובדה שאתה... נסחף בזרמים, וההיגיון כבר לא עובד. כל כך הרבה אנחנו צריכים לעבוד על זה. כן. שומת מקורות? מקורות על דמיון? כן, אמרתי שזה. הוא מלא. שאתה ממליץ, כן. שאני ממליץ. אתה רוצה שאני אמליץ על מקורות של הרב קוק. פדיחה. אפשר לראות בעיניי. אני אתן דוגמה אחת, בסדר? שבת ב'. תודה רבה. כמה דוגמאות. דוגמה אחת זה ואין היה עמוד, שבת בית עמוד 91. זה דוגמה אחת. ויש עוד דוגמה
אין היה שבת ב' עמוד 80. שם זה סוגיה מאוד חשובה. בעמוד 80. הוא אומר, אני אצטט כמה ביטויים. מקור הנפילה הוא עזיבת השכל והשתקעות הדמיון. כך הוא כותב. זה מקור הנפילה. הדמיון משקיע את האדם בתוך חומריותו הגסה ונטיותיו השפלות. הרשמים החיצוניים פועלים את פעולתם ואינם נידונים להשבת הלב, להעיר השכל והמידות. מה יוצר? האדם נהיה פחדן, כך אומר. הוא לא חישל, הוא לא עבר חישול אישיותי. בדיוק בשבת דיברתי על זה עם מגד ששגר אצלנו בשכונה. דיברנו על הנושא הזה, אומר לי, כן, הסימולטורים האלו מעצבנים אותי. אמרתי, למה הסימולטורים מעצבנים אותך? אומר לי, אין קוצים שם בסימולטור. זאת אומרת, אתה יכול לקחת חייל, להשכיב אותו כזה בחדר ממוזג, נכון? עם שקי חול, ויש לו, עושים את זה אגב, יש לו רובה כזה, שהוא לא רובה באמת, הוא כאילו יורה, וכל מה מסריטים לו מצבים. אתם תראו בצבא, יש דברים כאלה. מסריטים לו כל מיני מצבים, הוא צריך לראות בזמן. אתה יכול להיות שם שעות, שעות שלמות, טק, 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 כמו לקבל תוצאה, פגעת, לא פגעת, אבל יש שם ממש סרט. אבל שם אין קוצים, ואין אדמה, ואין סלעים, ואתה לא מזיע. אתה לא באמת. אז הוא אומר לי, מה זה? זה הכל סרט. הכל בסרט. אומר לי, רק קוצים, צריך קוצים. אני צריך קוצים. חייל שהוא לא התגלגל על קוצים ועל סלעים, ולא ירד לו דם, הוא לא נשרט. אז מה זה? הוא לא התגבר. הוא לא התאמץ, הוא לא חווה, הוא לא התמודד. הוא לא יודע מה זה לשכב בשמש ולהסתער, למרות שאתה מזיע וחם לך. הוא עומד שעות בחדר הממוזג מול הדבר הזה, והוא פוגע. זה סרט, זה הכל סרט. לונה פארק. אז הוא מצטבן על זה. זה אותו דבר. אז הוא כותב שהדמיון, כשהדמיון מכה, אז הוא אומר, הוא יוצר פחדים, כי אין אדם אומץ לב. אז הוא אומר שזה נקרא שאדם נשאר במערה. הוא משתקע בפחד שלו. כשכוח הדמיון הוא נמוך, אז הוא גורם גם המון דברים שקשורים לשטף דעת קהל. מה שקוראים היום פחדים חברתיים, פחדים של שממציאים אותם, שהכל דמיון ממציא, הדמיון הוא יודע לנפח. בטח שם הולך להיות ככה ויהיה ככה, והוא יודע לצייר כל מיני ציורים מאוד וזה. אפשר לגרום לעם שלם להיות בהיסטריה ממשהו ופחדים ממשהו, התקשורת הדעת לעשות את זה מצוין, ליצור איזה פאניקה ציבורית או איזה לחץ ציבורי באיזה נושא. הכל זה פחדים כאלו, שהכל זה דמיון. אין שום אחיזה במציאות. אנחנו נדבר על זה פה. ואין היה שבת ב', נקראת סוגיית סנדל המסומר. למדתם את זה? אדם שלא יהיה בעולם של דימון, אז הוא לא יבין לזה, הוא יפקד לזה? אני מסתכל על זה בסך, אומר, מה זה? זה כמו הילד בבגדי המלך החדשים. אני אומר, מה אתם קשקשים אותם? הוא בודק דברים בצורה הגיונית, ריאלית, מדעית, חושב. הוא אומר, רגע, לא, סתם היסטריה, סתם שערה מיותרת, אין לה שום משמעות. היום אנחנו, מי שהוא כל הזמן רואה טלוויזיה וסרטים ועיתונות וזה, אז הוא כל הזמן לחוץ מאיך אנחנו נראים. זה מאוד מלחיץ. מדינה שלמה עסוקה בלחץ נוראי מאיך אנחנו נראים. איך הצטלמנו ואיך ראו אותנו כחברה, איך הדתיים נראים, איך המתנחלים נראים, איך הימנים נראים, איך הישראלים נראים, איך הצד... לא יוצאים מזה.
זה מלחיץ נורא. זה סתם, זה שטויות. עסוקים בזה בלי פרופורציה לשום דבר. זה דמיון, זה המון דמיון. אתה משקיע המון אנרגיות בדבר שהוא בעצם לא ככה חשוב. כמו בן אדם, שאתה יודע, הוא הולך לאיזה חתונה, 3 שעות הוא עוסק בלהתלבש, כי הוא רוצה לראות טוב בחתונה. הוא מגיע לחתונה, אף אחד זה לא מעניין אותו, איך הוא, עכשיו זה מעניין מישהו איך אתה מתלבש, אפשר עכשיו אנשים שלא הגיעו, לא לבושים, כן לבושים, אף אחד זה לא מעניין בכלל. כי סתם אנשים באים לראות את החתן והכלה, מישהו מסתכל עליך בכלל. אנשים מתעניות, 3 שעות עשית, הלכת במיוחד. זה הכל בדמיון שלנו, שזה כאילו, זה כלום, זה שטות. אתה רואה, אתה מתלבש 3 שעות, והוא פתאום מגיע איזה בחורצ'יק אחד, הגיע עם סנדלים וקפקפים ואיזה בגד כזה לחוט, הוא בסוף במסמר הערב. כולם מדברים איתו ואולי. כן, זה שטויות, אין איזה שום משמעות. אבל הדמיון שלנו משבש לנו את המוח, משבש אותנו. הוא מדבר על זה שאנשים סובלות מזה המון. כותב על זה שבן היה, שאנשים יכולות מאוד מאוד לסבול מהדמיון. צריך לעזור להם, המון המון, לעזור לאנשים. הגברים צריכים לעזור לאנשים. גברים, יש לנו אחריות לשדר מסר לנשים שלא אכפת לנו התדמית החיצונית שלהם. זה ממש חסד, זה חסד עצום. מסכנות, הן שוברות את הראש שעות בגלל הדמיון הזה, ואתה פשוט יכול לעשות אותם חסד. להראות להם, להראות להם שזה לא חשוב, ואתה יודע, זה מרגיע אותם, מרגיע להם את הנפש. זה חסדים מאוד מאוד גדולים שהגברים יכולים לעשות לנשים. אני מרדים אתכם באמצע הבוקר. צריך לחיות את זה כדי לשדר את זה, אני מסכים לגמרי. צריך לחיות את זה לשדר שהתדמית החיצונית לא מעניינת אותנו. מעניין אותנו מי הבן אדם, מה המידות שלו, מה כוח הרצון שלו, מה כושר ההתמדה שלו, מה השאיפות שלו, מה הוא שווה. אכפת לי התדמית, שטויות. נכון, הבאנו את הדוגמה, נכון, רופא, נכון? אם אתה צריך לבחור רופא, חלילה, אני יודע מה סבא שלך מאוד חולה חס ושלום, צריך ניתוח לב, צריך לבחור רופא, נכון? ואח שלך אומר, יש פה 2 רופאים, רופא אחד הוא מומחה עולמי, אחד הוא, אתה יודע, הוא רק מתחיל, אבל תשמע, הוא חתיך. שטויות. שטויות, נכון? אתה מבין שזה מטופש. זה, ככה מתמודד. אם שאלת איך מתמודדים עם דמיון, ככה מתמודדים. ככה צריך להתמודד. ככה צריך להתמודד עם הדמיון. אבל את זה אתה אומר מתוך הכרה קדומה. אתה לא מכיר את 2 הרופאים. יש לך אחד שהוא... נכון, אז תבין שזה בדיוק אותו דבר לא הגיוני. תברר על הרופא הזה. יש לך 2 רופאים שאתה לא יודע עליהם כלום. נכון, אז הוא נראה טוב, אז בגלל זה תבחר אותו, איזה שטות, תעשה תחקיר, תברר, תשאל אנשים, תראה את הקבלות שלו, תראה את מה הוא, מי הוא. ככה אתה בוחר רופא לפי המראה שלו, חס ושלום. לא, לא ככה, אבל לפעמים הרופא, איך שהוא נראה, איך שהוא מתרבש, הזהירות שלו, איך שהוא מתרבש, ומשדרת שאין לו זהירות פנימית. אז אתה אומר, אתה מנסה לנסות, בשכל. זה טיעון שכלי. אנחנו, אבל... לפעמים, חלק ממנה. חלק. חלק מזה. זה לא מחייב. זה לפעמים נכון, לפעמים לא מדויק. תבדוק. זה דבר שהוא לא מדע מדויק. נכון? לא מדע מדויק. לפעמים הוא נכון, לפעמים הוא לא נכון. צריך לבדוק את זה. יש פרופסור מפוזר, בסדר? שהוא נראה מפוזר. אבל הוא, כשהוא נותן תרוף, כשהוא עושה הדיאגנוזות שלו מדהימות. איך הפרופסורים כאלה? הדיאגנוזה שלו הוא קולה הבול. אבל הוא טיפוס קצת כזה, טיפוס מפוזר. אז מה? אני רוצה את הדיאגנוזה שלו.
יש לזה, אבל הפרופורציות, בסדר, איפה זה תפס מקום, זה כבר איבד את הראש, כבר אנחנו יצאנו ממקומות לא הגיוניים כבר.